שאלו אנשי אלכסנדריה את רבי יהושע בן חנניה. מה יעשה אדם ויחכם? אמר להם, ירבה בישיבה וימעט בסחורה. בעברית פשוטה, מי שרוצה להחכים, פשוט צריך לשבת וללמוד. מה יעשה אדם וירכב? שב תלמד. פחות להתעסק, יותר ללמוד. אמרו, הרבה עשו כן ולא הועיל להם. הם אמרו שהרבה עשו ככה, אבל זה לא עזר להם. אלא מה יעשו, אמר להם? אלא יבקשו רחמים ממי שהחוכמה שלו. שנאמר כי השם ייתן חוכמה מפי דעת ותבונה. אמר להם צריכים לבקש להתפלל, צריך לבקש על זה. תונה רב חיה, משל למלך בשר ודם שעשה סעודה לעבדיו, הוא משגר לאוהביו ממה שלפניו. המלך עושה סעודה והוא מחלק מהמנות, מהמנה שלו, את מי, למי שהוא אוהב, הוא נותן ממש מהשולחן שלו, מחלק לאוהבים שלו. אומר רש"י, מה יש במשל הזה? כך חוכמה שהיא לאוהביו של מקום, נתנה להם מפי ולא מאוצר אחר. מי שרוצה לזכות בחוכמה, בחוכמה של תורה, אז צריך שלא מספיק שלומדים את זה. זה לא מספיק. צריך שהקדוש ברוך הוא ירצה גם לתת את זה. למי הוא נותן? למי שהוא אוהב. את מי הוא אוהב? למי שמתפלל, מי שמבקש. שואלת הגמרא, מה איקו משמלון? מה רבי יהושע בן חנניה רצה להשמיע לנו? אומר רש"י, מה השאלה מה איקו משמלון? למה למימר ירבה בישיבה? הועילו ברחמים, הדבר תלוי. היות שזה בסופו של דבר תלוי בתפילה. מי יהיה תלמיד חכם? מי שיתפלל. מי שיתפלל, הוא יהיה תלמיד חכם. לא מי שלומד, לא מספיק ללמוד. אז למה הוא אמר להם מההתחלה, ימעט בסחורה וירבה בישיבה, הכל תלוי בתפילה. אומרת הגמרא, דהא בלוהא לא סגי. דהיינו, תפילה לבד לא תעזור. ללמוד לבד לא יעזור. צריך תפילה ולימוד ביחד. תפילה ולימוד ביחד. רק זה יכול לזכות בתורה. וזה פסוק במשלי. מסיר אוזנו משמוע תורה, מי שלא לומד תורה, גם תפילתו תועבה. שמעתם? מסיר אוזנו משמוע תורה. אמרו, בוא, יש שיעור. לא בשבילי. תפילה שלו תועבה. מילים קשות, כך אומר שלמה המלך. מסיר אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה. איפה מצאנו את העמוד של התפילה אצל עם ישראל? ממש. אנחנו כולנו, כן, לוקחים אי פה אי שם סידור ביד, ספר תהילים ביד, אנחנו מתפללים, אולי לפעמים אנחנו גם מתפללים גם בלי סידור מהלב, אבל אנחנו מתפללים. אבל היה אדם אחד שהגדיר את עצמו לא כמתפלל, אלא את עצמו כתפילה, זה דוד המלך. דוד המלך אומר, תחת אהבתי הסתנוני. אני מקבל אנשים, אכיל אותם, הם קוראים לזה להכיל. אוהב אותם. אבל מה הם מחזירים לי? שטנה, הם שונאים אותי. תחת אהבתי הסתנוני. ואני, מה אני עושה? ואני תפילה. הוא לא אומר אני מתפלל. הוא אומר אני תפילה. דוד המלך מגדיר את עצמו לא כמתפלל, אלא כמו חפצה של תפילה. הוא חתיכת תפילה. זו הגדרה אחרת, זה לא מתפלל, יש אני. אני עושה פעולה של תפילה. אני כולי, כולי תפילה. מה זה הדבר הזה? אבל דוד המלך הוא תפילה, ואנחנו מוצאים את זה בחז"ל כסדר. בתפילת 18, יש לנו את הברכות, אתה חונה, בכל הסדר. שלוש ראשונות, ואחרי זה בקשות. הבקשות, אז הגמרא אומרת שממש מסדרת שכל ברכה יש לה את המיקום שלה, זה לא סך בקשות שסידרו אותם, ככה יצא, זה לפני זה, זה אחרי זה. לא, לא. זה מאוד מדויק, איזה ברכה לפני מי. זה סדר, ככה בונים את זה. אני קורא את הגמרא מהקטע של תקע בשופר גדול. תקע בשופר גדול לחירותנו,
זה בעצם ה... זה בעצם הברכה שמתחילה לעסוק בנושא של קיבוץ גלויות, של המשיח. עד אז זה בקשות מסוג אחר, זה שימו לב בסדרו. ומתקע בשופר גדול זה כבר סוגיה של המשיח. וכיוון שנתקבצו הגלויות, שזה תקע בשופר גדול, אז זאת אומרת, כל עם ישראל מגיע לארץ ישראל, כולם מגיעים. מי זה כולם? כולם מגיעים. אנחנו כבר רואים התחלות שזה כבר היום. יהודים מגיעים מכל העולם, מגיע לפה גם מי שאנחנו לא רוצים שיהיה פה. כשמגיעים כולם לפה, השלב הבא אחרי שכולם מגיעים זה לברור, לעשות נעשה דין ברשעים. יש כאלה שלא צריכים להיות פה. אז יהיה קיבוץ גלויות, ואחרי זה השלב השני זה יהיה דין ברשעים. וכיוון שנתקבצו גלויות, נעשה דין ברשעים, שזה ברכת השיבה שופטינו. מי עושה דין? צריך שופטים. יש שופטים בירושלים, זהו שלא, אין כרגע. שנאמר, והשיבה ידי עלייך, ואצרוף כבור סיגייך. בורא עולם יצרוף את כל הסיגים, את כל הפסולת יוצאים מהזהב. וכתיב, והשיבה שופטייך כבראשונה. אז אחרי תקע בשופר הגדול, שזה קיבוץ גלויות, נעשה דין ברשעים, שזה השיבה שופטינו. וכיוון שנעשה דין בין הרשעים, קלו הפושעים וחולל זה דין ממהם. אז עושים דין, אז הרשעים קלים ועובדים, וגם הזידים כולם. זה ברכת ולמלשינים, אל תהי תקווה. זה אחרי השיבה שופטינו. שנאמר, ושבר פושעים וחטאים יחדה ועוזבי השם יחלו. אז זה ולמלשינים. וכיוון שקלו הפושעים, טוב, ברוך השם, עם ישראל חזר לארץ ישראל, יש שופטים ועושים דין ברשעים, מחלים את כל הרשעים. עכשיו מה קורה? מה עכשיו יהיה? וכיוון שקלו הפושעים, מתרוממת קרן הצדיקים. וזה על הצדיקים. הרי מה מפריע היום לצדיקים להיראות משהו? הרשעים מאפילים עליהם. אנחנו רואים את זה, כן? כל כותרת עיתון אומרת את זה, זועקת את זה היום בפרט, אבל זה כל הזמן, זה ככה. הרשעים כל הזמן הם דורכים על הצדיקים. ברגע שהרשעים יפנו את הבמה, הצדיקים יראו. זה ברכת על הצדיקים. דכתיב בכל קרני רשעים אגדיה, תרוממנה קרנות צדיק. אחרי שהרשעים יגדעו, אז יתרוממו הצדיקים. זה ברכת על הצדיקים. נו, איכן הצדיקים מתרוממים? ואיכן מתרומם את קרנם של מי? של הצדיקים? בירושלים. ואז אנחנו אומרים, ולירושלים ערכה ברחמים תשוב. זה ברכת ולירושלים. שנאמר, שאלו שלום ירושלים, ישליו אוהבייך. ישליו זה כנראה שלושון שלווה. ברגע שירושלים נבנית, אז הצדיקים יבואו לשם, זה המקום שלהם. וכיוון שנבנית ירושלים, בא דוד, וזה ברכת עצם אך דוד עבדך, מהירת עצמיה. זאת אומרת, עם ישראל מתקבץ, אבל גם מגיעים גם מי שלא רוצים, מי שלא רצויים, אלה שלא טוב שהם יהיו פה. זה הרשעים. קרני רשעים אגדיה, בשביל זה צריך שופטים, השיבה שופטינו כבראשונה. עוד נעשה דין ברשעים, ולמלשינים על תהי תקווה. זה עצמו מרומם את קרנם של הצדיקים, זה על הצדיקים. אחד מתרומם את קרנם בירושלים. ירושלים נבנית, מגיע דוד המלך. דוד המלך, הם לא בירושלים. וזה ברכת יצמח דוד. שנאמר, אחר ישובו בני ישראל וביקשו את השם אלוקיהם ואת דוד מלכם. כשהם ישובו לירושלים, אז הם מבקשים את דוד המלך. מסיים את הגמרא, וכיוון שבא דוד, באה התפילה. מי שלא מכיר את הפסוק של תחת אהבתי הסתנוני ואני תפילה, ואנחנו רואים שדוד המלך זה עניינו תפילה, קשה מאוד להבין מה הגמרא, כיוון שדוד בא, באה התפילה, וזה ישמע קולנו. אבא רחמן, שמע קולנו. מה הקשר בין תפילה לבין דוד? דוד הגיע, התפילה מגיעה. מה הקשר בין דוד לתפילה? דוד זה תפילה. אין תפילה בלי דוד. דוד זה תפילה. שנאמר, והביאותים אל הר קודשי, בשמחתים בבית תפילתי. אחרי ירושלים את צמח, עכשיו בית תפילתי. התפילה מתחילה. כיוון שבאה תפילה, באה עבודה. זה רצה, ברכת רצה, על העבודה. שנאמר, עולותיהם וזבחיהם לרצון על מזבחי. זה הסדר. אז אתם צריכים כן, כשאנחנו אומרים שזה הסדר שהגמרא דורשת, זאת אומרת, כשאנחנו מתפללים כל יום תפילה, אנחנו פועלים. מה אנחנו פועלים?
אנחנו בעצם מפעילים את המערכת, הרי זה לא ילב בלי תפילות, צריך להתפלל בשביל זה. התפילות הן מזיזות את המערכת, וכל אחד ואחד מאיתנו בונה את המערכת, אבל צריכים לראות אותה נכון, לא הפוך. אז אנחנו כן, תקע בשופר, השיבה שופטינו, ולמלשינים, על הצדיקים. גורם, יש צדיקים, מגיע למת ירושלים, ירושלים. מגיע דוד, מגיע דוד, מגיע התפילה. ככה אנחנו בונים את סדר, את סדר ההשתלשלות. זה לא שאנחנו מתפללים כמו שזה יהיה, אלא זה יהיה כמו שאנחנו מתפללים, ואנחנו צריכים להתפלל, נכון? זה הסדר. אם אנחנו יודעים שתפילה זה דוד המלך, ואם אנחנו יודעים שתורה אי אפשר לזכות אליה בלי תפילה, ותפילה בלי תורה, זה לא הולך. בלא הלא סגי, זה לא הולך. צריך את שניהם ביחד. זאת אומרת שאם אנחנו מגיעים לחג השבועות, ובחג השבועות מקבלים תורה, אז אנחנו צריכים גם לקבל תפילה איתה ביחד, כי הרי תורה בלי תפילה זה לא ילך. בלא הלא סגי, זה לא הולך. אז מי נולד לנו בחג השבועות? דוד המלך. הגמורה בירושלמי אומרת שדוד המלך נפטר בעצרת. וזה כתוב בספרים הקדושים. מספר ימיך המלא צדיקים, הקדוש ברוך הוא ממלא את ימי חייהם. הם נפטרים ביום שהם נולדים. והיות שהוא נפטר בחג השבועות, הוא גם נולד בחג השבועות. אז דוד המלך, אז הוא בשבועות, אז זה לא מקרה. במקרה הוא נולד בשבועות. לא, זה לא במקרה. אם זה מצוין שזה היה בעצרת וזה בדווקא, אז יש כאן משהו מאוד מאוד, מאוד מאוד בדווקא. מה הדווקא של העצרת? כי בחג השבועות אנחנו מקבלים תורה, אבל תורה בלי תפילה זה לא הולך. אנחנו מקבלים בעצם שתי מתנות, תורה ותפילה. את האיש, כן, שהוא קורא לעצמו לא מתפלל כמו שאנחנו, ואני תפילה. זה שנותן לנו את עמוד התפילה. יודעים, ספר תהילים, זה דוד המלך. עכשיו צריך להבין, רק תראו, עד איכן כוחה של התפילה. כוח של תפילה זה כוח אדיר. נקרא לכם גמרא, גמרא מפרט עבודה זרה, שאנחנו כאן בשיעורים שלנו כבר כמה פעמים הבאנו את הגמרא הזאת, כל פעם בהקשר אחר. אמרו עליו על רבי אליעזר בן דורדיה, שלא הניח זונה אחת בעולם שלא באה עליה. אדם כזה היום היו מאשפזים אותו. אדם חולה. חולה. פעם אחת שיש איזה אחת בקרחי הים, שזו פרוצה אחת, שהוא עוד לא הגיע אליה, עוד הוא שמע עליה, והייתה נוטלת כיס דינרים בשכרה, היא הייתה גם מאוד יקרה, גם בקצה העולם וגם מאוד יקרה, נטל כיס של דינרים והלך ועבר עליה שבעה נערות בשם. הלך, כל העולם חצה בשביל להגיע אליה, גם שלם יקר וגם הכרטיס טיסה היה יקר, הכל היה יקר, אבל הוא חייב, לא יכול בלי. כשהוא הגיע אליה, בשעת הרגל דבר, הפיכה. אמרה, כשם שהפיכה הזו אינה חוזרת למקומה, כך אלעזר בן דורדיה, אין מקבלים אותו בתשובה. אז היא אמרה, האישה הזאת, היא אמרה, אני, המקצוע שלי זה לקבל אנשים חולים כמוך, אבל חולה כמוך עוד לא ראיתי. אם אתה משהו, לא היה כזה דבר. אז היא אמרה לו, אני מאבחנת אותך כמומחית, אתה חסר תקנה, שרות לגמרי. זה יהיה, כמו שהאוויר, אי אפשר לכנוס אוויר בחזרה, מה שהתפזר. כשהיא אמרה לו את זה, אז הדברים ככה נכנסו לו עמוק ללב. זה יזע אותו. הלך וישב בין שני הערים וגבעות. אמר, הערים וגבעות בקשו עליי רחמים. הוא ביקש מהערים והגבעות שהתפללו עליו. אמרו לו, עד שאנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו. גמרא מביאה פסוק. אמר שמיים וארץ בקשו עליי רחמים, אמרו עד שאנו מבקשים עליך נבקש על עצמנו. גם השמיים וארץ אמרו, אנחנו לא יכולים לעזור לך אדוני, אנחנו עסוקים עם עצמנו. אמר חמה ולבנה בקשו עליי רחמים, אמרו לו עד שאנו מבקשים עליך נבקש על עצמנו. אמר כוכבים ומזלות בקשו עליי רחמים, אמרו לו עד שאנו מבקשים עליך נבקש על עצמנו. כזור הוא פנה לכל מה שהיה סביבו. כשיש עזרה שהתפללו עליו, שהתפללו עליו. גם היום אנשים, תפלל עליי, תפלל עליי, תפלל עליי, תפלל על עצמך. אמר, אין הדבר תלוי אלא בי.
מה טוב, אני רואה שאף אחד לא מוכן לעזור לי, פשוט אין ברירה, אז אני צריך לעשות את זה. הניח ראשו בין ברכיו וגאה בבכייה שעצתה נשמתו. זאת אומרת, הוא לא רק התפלל, התפלל לדמעות, הוא בכה, הוא בכה, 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 עד שהוא מת. עד שהוא מת. יצתה בת קול ואמרה, רבי אליעזר בן דורדיה, מזומן לחיי העולם הבא. כך יצא בת קול. בכה רבי ואמר, רבי היה בקצה השני של העולם, רבי יהודה הנשיא. הוא שמע את הבת קול הזאת. בכה רבי ואמר, יש קונה עולמו בכמה שנים ויש קונה עולמו בשעה אחת. רבי הוא היה רבינו הקדוש, כך הוא נקרא, רבינו הקודש, רבינו הקדוש. כן, עליו נאמר שהוא אף פעם לא הוריד את הידיו שלו מתחת לאבנט שלו. רבינו הקדוש הוא היה קדוש, כל מה שקשור לעיני קדושה היה מובדל, היה מיוחד בזה. רבי אומר, אני שנים עובד כדי להיות רבינו הקדוש. וזה ברגע נהיה רבי. זה היה אדם חולה, זה היה אדם הכי נמוך, הכי שפל שיש. בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בכמה שנים ויש קונה עולמו בשעה אחת. ואומר רבי, הוסיף עוד משהו. לא דיין לבעלי תשובה שמקבלין אותן? הרי הוא היה פושע, עבריין האיש הזה. איך אומרים? בסדר, אז הוא מתחרט, אז מוכלים לו, מקבלים אותו. נו שואל, ברוך השם. אומר רבי, לא דיין לבעלי תשובה שמקבלין אותן, אלא שקוראים אותן רבי? הוא אומר, איך הוא נהיה רבי אלעזר בן דורדיה? קצת בת קול בשמיים, זה מחותמת. האיש הזה הוא רבי, רבי. איך הוא נהיה רבי? עכשיו זה קושייה, הוא אומר. רבי מתפלא, מוכה על זה. אז יש פה שתי שאלות. קודם כל, הניח ראשו בין ברכיו וגאה בבכייה עד שעצתה נשמתו. הוא לא יכל לחזור בתשובה ולחיות. עד שהוא כבר חזר בתשובה, כבר מת. שיחיה בתשובה. יחזור בתשובה ויחיה, למה למות? א', ב', כדי להיקרא רבי, למי קוראים רבי? למי שיש לו תלמידים. כאילו, מה, איזה רבי הוא היה? איזה תורה הוא הרביץ? איפה הוא לימד? הוא לימד באיזה ישיבה? אוי ואוי, באיזה ישיבה היום קבלים אחת כזה. הוא לא לימד בשום ישיבה. כאילו, מה רבי? איזה רבי? רבי זה יש תלמידים. איזה תלמידים יש פה? איך הוא נהיה רבי? נהיה צדיק, תגידו, הוא נהיה, אני יודע מה. יש היום כל מיני תחליפים לרבנים. גם היום, בעלונים, רואים את זה, כל מיני תחליפים. כאלה, אחרים. אפשר למצוא את התחליף, אבל רבי, רבי זה עם תלמידים. מה הוא לימד? הוא לא לימד כלום. הוא פשוט מת. הוא היה רשע, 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 וכשהוא הפסיק להיות רשע, הוא מת. הוא עוד לא הספיק להיות צדיק. הוא לא חי בתשובה, הוא לא חי כמו צדיק רגע אחד. כשהוא נהיה צדיק, הוא מת. מה זה? מובא בשם גם האריזל וגם הגוהן. מדברים על מואב. מואב זה ממתת, מואב בגימטריה ממתת. כשהם אומרים שמואב בגימטריה ממתת, זה כנגד ממתת שערי תומה, מה שמתכוונים לבוא להגיד זה שיש לנו 49 שערים של תומה, דרגות, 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 גוונים של תומה. מואב הם פתוחים להכל, הם מחוברים לכל הקולקציה. הם לא... יש אנשים, יש להם את זה, את זה, את זה, הם... בינלאומיים, מה הכל? כל ה-49. מסונכרנים עם הכל, משהו פלט לא. זה מואב. מואב זה... הם נולדו מתוך עריות, גילוי עריות זה מאוד חמור, הם נולדו מתוך זה. גילוי עריות חמור הם נולדו, בתוך המשפחה. זה היה בנות לוט עם אבא שלהם. אבל מעבר לזה, מילא נעשתה עבירה, לא מילא, אבל נעשתה עבירה. אבל הם גם, הם השוויצו איתה, הם מספרים את זה. מואב, מואב זה מאב. אז כאילו גם עושים עבירה וגם יש את החוצפה לבוא להצעיר, אני כזה, אני כזה, אני כזה. כן. למה אתה מספר את זה? צריך להתבייש בזה. צריך להתבייש. אני צריך לדעת, זה נגע, דבר שגם נוגע גם לחוזרים בתשובה. הרבה פעמים חוזרים בתשובה מספרים, הייתי שמה, עשיתי ככה, עשיתי שמה. לא לספר. זה לא כבוד גדול. נו, היה, ברוך השם, אתה כבר לא, זהו. אתה בתקן עכשיו, אף אחד צריך את כל ההיסטוריה, איפה ראית, מה עשית, זה לא מעניין.
לא מעניין, לא שרח, לא שיה. אז ככה אומר, הם אומרים, מואב, עבירה עם חוצפה היא מייצרת, כן, זה גילוי עריות עם חוצפה, עם... אין שום בושה בזה, ההפך, הם מתגאים בזה, מתגאים בגועל נפש של עצמם. זה חיבור לכל התומעה שיכולה להיות. מואב ממתת. הגוען במשלי, הוא אומר, שיש 50 שערי בינה. הוא אומר, יש 49 ושער ה-50. 49, שער ה-50. כמו ספירת העומר. 49 יום ספירה ויום ה-50 חג השבועות. הוא אומר, כנגד זה יש 49 שערי תומה. שער אחרי שער, שער אחרי שער. גם כן, ממתת מול ממתת. הוא אומר, אבל בתומה אין שער ה-50. אין 50. יש רק 49 מול 49. אין 50. ואז הוא אומר, בעולם שלנו מתגלים רק 49 שערי בינה. שער ה-50, היובל המושלם, היובל הגדול, זה החירות המושלמת, הגאולת יהיה לארץ, זה בסוף כל התיקונים, כשיגמרו את כל המעלות עד ממתת שערי בינה, יגיעו לשער ה-50, זה השלמה של כל הטוב של העולם. עוד לא שמה. הוא אומר, כשיבוא הגואל זה יתגלה שער ה-50. הוא אומר, אבל נשיא תרעך, הוא אומר, יש רק 49, להם אין 50. תמיד זה, זה לעומת זה עשה אלוקים. תמיד יש השוואה, תמיד זה... זה לעומת זה. כל, שני הצדדים בורא עולם מסדר אותם תמיד שווים. אבל שערי תומה יש ממתת, אין 50. אבל כולם מכירים את האור החיים הקדוש. אור החיים שמאוד חביב על הדרשנים. האור החיים הקדוש הזה אומר שאם היו מתעכבים ישראל במצרים עוד קצת, הם היו נופלים לשער ה-50, ומשם אין תקומה, משם לא יוצאים. לכן הקדוש ברוך הוא קיצר את הגאולה, כן, מ-400 שנה עשה 210. כי הם הגיעו לטופ יותר מדי מהר. ייכנסו ל-50, לא יצאו יותר. אבל הגויין אומר שאין 50. יש רק 49. אין 50. אי אפשר להיכנס לאיפה שלא קיים. אבל הביאור בזה זה שמי שמגיע בתומעה עד לקצה של שער 49, כביכול הוא ממצא את ה-49, אין לו אמנם איפה עוד להתקדם. אין שער ה-50 באמת. זה לא הכוונה של האור החיים הקדוש שיש שער ה-50. לא, אין שער ה-50. שער ה-50 בהשאלה זה כמו ששער ה-50 של הקדושה זה השלמות של הקדושה. מי שסיים את ה-49 של הטומאה, הוא כבר לא יכול יותר לחזור אחורה. הוא תקוע שם. אי אפשר לצאת משם. זה כאילו הוא נכנס לשער ה-50, כאילו הוא הגיע לשלמות. שסיים את ה-49, זהו. זה פסוק, כל באיה לא ישובון. אנשים לפעמים משחקים עם חטא, אומרים, אחטא ואשוב, אחטא ואשוב. מאוד מסוכן המשחק הזה של האחטא ואשוב. לא נורא, אחר כך אני אחזור בתשובה. אין מספיקים, לא תמיד מספיקים בידו לעשות תשובה. ומי שאומר, אין מספיקים בידו. כל באיה לא ישובון, זה משחקים באש. מי שמגיע ל-49, לסוף 49, זה כאילו הוא נכנס ל-50. אין לו תקומה. מה זאת אומרת? אין לו תקומה. מה יכול להיות בעולם מצב שאדם כאילו מוכרח על החטא? זהו? הוא לא יכול לחזור בתשובה? לא, יכול. יכול לצאת משם. אבל לא לצאת ולחיות. לצאת ולמות. זה היה רבי אלעזר בן דורותיה. הוא לא יכול, מי שהגיע למיצה את כל שערי התומה, נכנס עד הסוף, עד הקצה הקצה, הגיע לסוף, הוא כאילו בשער ה-50 הוא סגור כבר. כל באיה לא ישובון. אבל אם הוא מצליח, כן, לחזור בתשובה, הוא מצליח. הוא לא יכול לחיות בתשובה, כי כל בעיה לא ישובו. זהו. הוא יכול למות. למות בתשובה. רבי אלעזר בן דורותיה לא שייך היה שיחיה. במקום שהוא היה, הוא יכל למות בתשובה. הוא לא יכל לחיות בתשובה. לחיות, אבל לא יכול. זה היה אדם שמיצה, כן? זו הייתה אחת שהוא הניח בעולם. לא הייתה אחת שהוא הניח, בכל העולם הוא הסתובב. והוא שמע שיש עוד איזה אחת. כיס דינרים נוטלת בסחרה, זה המון קשר.
הלך שבר את הקופות חיסכון שעוד היה לו ונסע את סוף העולם אליה. זה ממתת, זה הכל כולל הכל. הוא לא יכול לחיות בתשובה. הוא הרגיש את זה. הוא פנה לכל מה שסביבו, ערים וגבעות, שמיים וארץ, חמה ולבנה, כוכבים, פללו עליי. הוא הרגיש שהוא לא יכול. הוא לא יכול לעשות כלום. הוא נעול. כשאנחנו אומרים דברים כאלה, זה דברים שהם מופשטים לנו. אבל כל אחד צריך להרגיש את זה בתוך עצמו. כמה פעמים קורה לנו שיש איזשהו דבר שאנחנו לקויים בו, ותחשבו טוב, תנסו לזהות מה אתם מרגישים ביחס ללקות הקשה הזאת שיש. לכל אחד מאיתנו בפינות שלו. אתה מרגיש שאין לי מה לעשות, זה אני. הוא מספלל על זה, זה כולי הזו. אין, זה אני, זה אני, זה אני. אתם מרגישים את ה... אנחנו לא בכלא, אנחנו לא בדרגות של רוחניס, גם לא בדרגות של עבירות. אנחנו לא יודעים לעשות עבירות ברמות גבוהות. אנחנו נופלים על שטויות. אבל ברמות הקטנות שלנו, של הטוב והרע, ברע הקטן שלנו, אנחנו גם מרגישים את ה... שכאילו אני מוכרח על זה. זה באמת ככה. זה באמת ככה ברמות מאוד גבוהות, אנחנו לא שם. אנחנו סתם עצלנים, קשה לנו להתגבר על עצמנו. אבל אנחנו אפשר להרגיש את הטעם הזה, לטעום, בעין וכדוגמת. את הטעם הזה של כל באי הלא ישובו, נדף לי מרגיש את זה על עצמו, הוא מרגיש שאין, הוא לא יכול לחזור בתשובה בדבר הזה. יש לו איזה פרט מסוים, שהוא לא יכול לחזור עליו בתשובה. יש כאלה אנשים, כן, שהם קלים לכעוס. עכשיו הוא יודע, הוא יבוא למקום ויגידו לו משהו, אין, הוא יתפרץ. אמרו לו, אתה יודע שכל מי שכועס, כל מיני גיהנם, כל מיני זה, הוא קורא את כל העלונים, כל זה, על מידת הכעס, והוא משוכנע, אמר, זה אני. הוא מרגיש את הכל בעיה לא ישובון. הוא לא יכול. הוא יכול, הוא יכול, הוא עוד לא בממתת של הכעס. לא נדע מצרות דברים כאלה. אבל הוא תואם את הטעם הזה, אפשר להרגיש את זה. אבל זה המנגנון. ברמות הגבוהות, כן, אתם יודעים, חזל כשמספרים דברים, או התורה מספרת דברים, על אנשים, התורה לא מתעסקת עם מקרים פעוטים. התורה מתעסקת רק עם ענקים. או עם ענקים ברוע, או עם ענקים בצדקות. אבל זה מבצרים. ולכן, כן, אלעזר בן דורדיה, שנהיה רבי אלעזר בן דורדיה, זה ההיפוך הזה, כזה קיצון, מקצה הכי תחתון שיכול להיות, לרבי בדור של רבי. רבי יהודה הנשיא בוכה ואומר, בת כל משמיים חותמת, זה רבי אלעזר בן דודה מזומן לחיי העולם הבא. מזומן לאלום הבא, נהיה רבי. בשמיים עשו שערים עשו שערים ראשיכם, עשו פתחי עולם. בבן אדם, מי הגיע? זה בן אדם שאנשים התביישו לעמוד לידו. זה הכוח, זה כוח. איך הוא יצא מהממתת הזה? נכון, הוא מת בתשובה, אבל איך הוא יצא משם? איך הוא הצליח? בתפילה. אבל לא הלו סגי, אי אפשר בלי תפילה. אי אפשר בלי תפילה. תפילה זה הכרחי, אי אפשר בלי תפילה. לנו הרבה פעמים נדמה שאנחנו די מסתדרים, איפה שלא נתפלל. כמו השתדלס כזו, השתדלות. או לא יועיל, לא יזיק כזה. תפלל. תגיד פרק תהילים. זה לא... זה לא... כדאי להתפלל. המלצה טובה, אנא, התפללו. פיתחו ספרי תהילים. זה לא זה. הגמרא אומרת... הגמרא לא מדברת סתם מילים. הגמרא אומרת, לא, סגי. אי אפשר בלי תפילה. התורה והתפילה ירדו כרוכים ביחד בחג השבועות. אי אפשר בלי תפילה. תפילה זה... כוח. זה לא איזשהו, בסדר, אז נלך להתפלל, נעשה תפילה. זה האוזן שאנחנו צריכים לפתח פה, את הרגישות. כן, חזל הם מדברים במילים שהם נהיים לשמעות, אבל אנחנו כל כך כהים, אנחנו לא שמים למה כתוב כאן. פה כתוב שתפילה זה כוח, אי אפשר בלי. תפילה היא כל כך חזקה שאפילו מישהו כבר בכל בעיה לא ישובון. הוא הגיע כביכול לשער החמישים, הוא כבר נעול, הוא כבר סגור שם, הוא לא יכול לחזור בחזרה אחורה. תפילה יכולה לחלץ אותו. אמנם לא לחיות עם זה, יכול רק למות, כי כל בעיה לא ישוב. אבל הוא כבר, התפילה הופך אותו לרבי. עכשיו זה לא סתם רבי.
זה רבי אמרנו בדור של תנאים. איזה רבי הוא? מה הוא לימד? את זה הוא לימד. פה זה שיעור גדול. זה שיעור גדול. זה רבי גדול. זה הגמרא כותבת, זה כל מי שלומד הגמרא ואוי לזורה. כן? לא משנה, באיום, בפקיס, בדף היומי. הוא לא תלמיד של רבי אליעזר בן דורדיה. תלמיד שלו. כולם לומדים את זה. הכוח הזה של רבי אליעזר בן דורדיה, בעצם זה ואני תפילה של דוד המלך. זה אני תפילה. דוד המלך, מאיפה הכוח הזה מגיע אליו? זה מרות המואביה. רות המואביה זה נקראת, הגמרא קוראת לה אמא של מלכות. היא האמא של המלכות. כמו לכל דבר יש אבא ואמא. כל דבר יש אבא ואמא. נכון? אצל הגויים הם מכירים אחד שיש לו רק אמא בלי אבא. אבל פסיכי, אין דבר כזה. צריך אבא אמא. למשיח יש אבא, יש אמא. מצד האבא זה דוד, שאבא שלו זה ישי, שסבא שלו זה עובד, שהסבתא רבא שלו זה רות המואביה. ומצד האבא זה בועז. ככה זה עולה עד יהודה. מצד האבא זה יהודה. מצד האמא זה רות. זה אמא של מלכות. יהודה זכה להיות האב המלכות, האבא. הוא האבא. מה? על זה שהודה. הוא אמר, צדקה ממני. הודה זכה למלכות. זה יהודה. יהודה, אתה יודוך אחיך. הסבא, ככה יעקב אבינו אמר לו, אתה זוכה לזה, אתה על ההודעה, הודית. זהו זכה. זה מצד האבא. מצד האמא, רות המואביה. יחד גמרא אומרת, על הפסוק יש פסוק בדברי הימים. הם היוצרים ויושבי נטעים וגדריים, אם המלך במלאכתו ישבו שם. זה פסוקים, כן, שגם למי שחושב שהוא מבין עברית, לא מבין. כי הוא יכול אולי להסביר בקושי כל מילה שכתובה כאן, נגיד, אבל הוא לא מבין את הרצף, המשפט לא ברור. הם היוצרים ויושבי נטעים וגדריים, המלך במלאכתו ישבו שם. זה נשמע כמו מילים אקראיות, אבל הגמרא מסבירה את זה. מה שנוגע לנו, אם המלך במלאכתו ישבו שם, זו רות המואביה שראתה במלכות שלמה בן בנו של בן בנה. לרות היא הולידה את עובד, עובד הוליד את ישי. ישי זה בן בנה. לבן בנה, מי זה בן בנו של בן בנה? ישי, בנו זה דוד, בן בנו זה שלמה. אז היא ראתה את בן בנו של בן בנה. את הנכד של הנכד שלה בעברית פשוטה. שנאמר, וישם כיסא לאם המלך, שם אם המלך זה לא לבת שבע, אמא של... היא גם הייתה חיה, אבל זה לא לבת שבע אם שלמה. אלא זה לסבתא של סבא שלו, לרות המואביה שהאריכה ימים, והיא ראתה את שלמה וישבה שם ליד. אומר רב לוזור, לאמא של מלכות. היא נקראת האמא של המלכות. שלמה המלך זה הלבנה במילואה, זה המלכות, המלכות של יהודה בטופ שלה, במצב הכי, כן, כמו ימות המשיח, הכי קרוב למה שיהיה בימות המשיח, זה היה בימי שלמה. אז אמא של המלכות הייתה שם וראתה את זה, הלך עצו לו את הכבוד, שמו כיסא, הייתה איזה זקנה ישבה שם, אמרו, מי זו? זאתי הבת של עגלון מלך מואב. עגלון מלך מואב, הוא היה רשע, הוא היה שוחט יהודים להנאה. היה רשע גדול עגלון מלך מואב. אין מה לעשות. המשיח שלנו מצד האמא, משם הגיע. למעלה בקודש, בלק. לא נעים. אבל זה מה יש. אנחנו, מצד האמא זה רות המואביה. איך היא עשתה את ההיפוך הזה? היא הגיעה הרי ממואב. מואב זה ממתת שערי תומה. ממתת שערי תומה. הרי לא הרבה זמן לפני כן, עם ישראל הרי חטא בשיטים, בערבות מואב. מי היה בערבות מואב? המואביות באו ולכתו את עם ישראל. ממתת שערי תומעה. עכשיו, רות בתור זאת שהיא הבת של מלך מואב, אז בטח היא למדה בבית ספר הכי גבוה שם. כל מה שיש לבנות מואב להציע, רות הייתה פרסט קלאס, הכי טוב שיש. המיטב של המיטב של הפריצות שיכולה להיות. זה היה העם הזה, הוא גאה בזה. זה עם, עם המקולקל, המתונף, הכי נמוך שיכול להיות. מחובר לכל האפשרויות של רוע, ממתת שערי תומה. זה רות המואביה, זה הסבתא של המשיח שלנו, שם הוא הגיע.
זה מה, לא נעים, ממש לא נעים להגיד דבר כזה. אבל כן, שמה, דווקא משם זה מגיע. תפילה ותשובה, דוד המלך זה תפילה. גם תשובה, לא נעריך. רות המואביה זה תשובה. רות המואביה הרי זה גיור, מה זה להתגייר? להתגייר זה, כלומר, ההבדל בין גר לבין חוזר בתשובה, זה שחוזר בתשובה הוא בעצם היה חייב להתנהג בצורה מסוימת, והוא לא התנהג ככה, אז הוא חוזר בתשובה. אז הוא חוזר בחזרה לאן שהוא היה צריך להיות. גר הוא אף פעם לא היה איפה שהוא היה צריך להיות. הוא היה גוי, הוא צריך להיות גוי. אבל הוא חוזר בעצם להר סיני, הוא מגיע לאותו מקום שהחוזר בתשובה מגיע. דף חדש. רות המואביה. תפילה ותשובה יושב על אותו, זה דוד המלך. אמר רבי יונתן, מהי דכתיב נאום דוד בן ישי, ונאום הגבר הוקם על. מה זה הוקם על? אומרת הגמורה בבית הזורי, נאום דוד בן ישי שהקים עולה של תשובה. דוד המלך הוא ייסד את הדבר הזה, עול של תשובה. הוא בנה את המתכונת הזאת שנקראת תשובה. עכשיו זה מקרה שדוד המלך זה תפילה, ודוד המלך זה תשובה? זה לא מקרה, כי זה אותו דבר. הכל בסוף בסוף מגיע לתשובה. כן, היום, צריך להגיד את זה, דברים פשוטים. תשובה זה לא מצווה ששייכת רק לחילונים. לחזור בתשובה צריך כל אחד, גם ישהו דתי. ברוך השם, לא חסר על מה. כן, היום זה כאילו חוזר בתשובה, זה חילונים. חילונים צריכים לחזור בתשובה, דתיים לא, דתיים כבר. לא, כולם צריכים לחזור בתשובה. כל אחד על משהו לא בסדר. הכל זה תשובה. כל מה שקורה זה תשובה. עוד מעט קצת יותר מחדד את זה. רבי אליעזר אומר, אם ישראל עושים תשובה, ניגלים. רבי אליעזר אומר, צריך לחזור בתשובה, ואז להיגל. ואני לא טועה, פעם דיברנו על זה פה שיעור. אמר לו רבי יהושע, ואם לא יחזרו בתשובה, אז לא יגאלו, אז לא יבוא משיח, לא יכול להיות, מה זה, זה תקלה. גם ישראל עשה הפגנה, לא רוצים לחזור בתשובה, אז זה לא יבוא משיח. מה ישים את דוד המלך בבוידם? מה יעשו עכשיו? לא, אין עולם בלי משיח. חייב לבוא עולם בתיקון. אמר לו רבי יהושע, מה? אלא מה אומר רבי יהושע? הקדוש ברוך הוא מעמיד להם מלך קשה כעמד ועושים תשובה. הקדוש ברוך הוא יבוא, יעשה כאלה צרות לעם ישראל. הצרות יכריחו אותם בסוף לחזור בתשובה. זאת אומרת, צרות, מה זה המובן של צרה? כשאדם קורא לו משהו, יודע, אדם צמא. זה לא צרה מבחינתו, למה? מה הבעיה? לך לבאר ותשתה. לא סיפור. אבל אם הוא צמא במדבר, או זה צרה צרורה. הוא חייב לשתות, בהם ורז. זאת אומרת, לשתות זה צרה. רק אם הוא מרגיש שהוא יודע להסתדר, זה כבר לא צרה. צרה זה כשאתה לא יודע להסתדר. כשאדם יודע להסתדר, אז הוא אומר, אני לא צריך בורא עולם, אני מסתדר לבד, יופי. אבל כשמגיעים צרות בצרורות, והוא לא מסתדר, הוא שמח על זה ושמח על זה ושמח על זה ושמח על זה, והכל נופל לו מול העיניים והוא נשאר חסר עונים, אין לו ברירה, הוא בסוף על כורחו הוא מגיע לבורא עולם, הוא חוזר לבורא עולם, נושא עיניים כלפי מעלה. כשנושאים עיניים כלפי מעלה, אז בעצם חוזרים בתשובה, או אם תרצו, הוא נושא עיניים בתפילה. כן, התנועה, הרפלקס שלנו, הפשוט, כשמתפללים זה מרימים עיניים למעלה. נכון? אתם מכירים את השיר הזה, השם הוא פה, השם הוא שם, השם נמצא בכל העולם. למעלה, מי מצד ימין, מצד שמאל, אני לא יודע, יש את המילים שם, אבל זה שיר כזה. חבד אוהבים לשיר את השיר הזה. כאילו, למה אתה מסתכל למעלה? מה נראה שהוא רק שמה, או לא שמה, לא שמה? בתחושה שלנו, כן, כלפי מעלה, קור השפע, אנחנו בונים. אדם כשהכל סוגר עליו, אין לו ברירה, אז הוא פונה לבורא עולם. תשובה ותפילה. תשובה ותפילה שתיהן מגיעות כשבאדם מרגיש שמה שהוא זה לא טוב. הוא עד היום שמח על עצמו, עשה מה שהוא רוצה. אז הוא עושה מה שהוא רוצה, הוא חושב שהוא עושה מה שהוא רוצה. חי את עצמו. תשובה ותפילה זה הולך ביחד. תשובה מכל הלב זה כשהכל נסגר עליו. הוא מרגיש שבדרך שהוא רצה ללכת, הוא לא יכול ללכת. הוא צריך לחזור. לחזור בו. לאן לחזור? לחזור להר סיני, למתן תורה. לדרך שהתורה רוצה. בדרך כלל אנשים לא חוזרים בתשובה כי טוב להם. טוב לו, מבסוט. מבסוט, הוא ממשיך הלאה. הוא לא חוזר בתשובה. חוזר בתשובה תמיד זה מגיע על או משהו לא בסדר לו, או צרות, לפעמים ריקנות, הוא מרגיש שזה, הוא הולך בדרך שלא מובילה לשום מקום.
זה בדיוק צרה צרורה. פה אדם מתפלל, פה אדם חוזר בתשובה, הוא פונה לבורא עולם כי הוא מרגיש שהוא כלום. זה תפילה וזה תשובה. הכל זה תשובה, הכל בסוף מגיע לתשובה. יש איזו נקודה חזקה מאוד בעם ישראל, שחזל אומרים שמימות אברהם לא נפרץ אפילו אדם אחד בעם ישראל בזנות. היו קדושים ותאורים, קדושים ותאורים. אחת הייתה אומר המדרש, הוא פרסמה הכתוב. גם היא הייתה באונס. שלומית בת עברי, שנאנסה על ידי מצרי. המצרים שלטו בעם ישראל, אבל לא שלטו בנשותיהם. שמרו, גדרו את עצמם. גן נעול אחותי קלה, גל נעול. חזל, גן נעול זה גברים, גן נעול זה הנעול, זה הנשים. היו גדורים בעריות. המצרים שלטו בהם, עשו איתם מה שהם רוצים, אבל ידעו אפשר לגעת ביהודי או ביהודיה. זה כל מצרי הדית, אי אפשר להתעסק איתם. קדושים ותיאורים. אחת הייתה או פרסמה הכתוב, גם היא בטעות באונס. אחת. עד, ויחל ישראל, רק כתוב, וישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות אל בנות מואב. ב-40 שנה במדבר הגיעו לנחל השיטים. נחל השיטים, כתוב בחז"ל, זה מקום המקום הזה מצמיח טומאה. חז"ל מה, איכות המים שם. יש להם משהו רוחני, מקומות רוחניים שמשפיעים לא טוב. המעיין הזה, מעיין השיטים, הוא משפיע טומאה. הקדוש ברוך הוא העניש את המעיין הזה וייבש אותו. כתוב שלעתיד לבוא, יצא מעיין מירושלים, והוא ילך וישקה את נחל השיטים. וכתוב בחז"ל שזה תהיה הרפואה. הרפואה זה התשובה. יש פצע פעור בעם ישראל. 24,000 איש משבט שמעון שמתו, שם אצל חטא השיטים, זה פצע שהוא עד היום, כשאנחנו נפגשים בעולם, בכל מקום, לא רק בעם ישראל, בכל מקום בעולם, אבל בעם ישראל במפרד, בנושא של פריצות, של זימה, זה שמה, שמה זה התחיל. כי העולם היה שמור, העולם היה גדור, ושמה זה התחיל. הפרצה הזאת, הפריצה הזאת, ויחל ישראל, זה דבר שצריך רפואה, זה דבר שצריך תיקון. אומרים חז"ל, חטאו בשיטים ולקו בשיטים, ומתרפאים בשיטים, שנאמר, והיה ביום ההוא מעיין מבית השם יצא וישקע את נחל השיטים. זאת אומרת, יש פה סוגיה שהיא צריכה רפואה, רפואה רצינית. זו התשובה ש... מי יחזיר בתשובה את העולם? מי יעשה את הרפואה הזאת? התרופה הזאת? זה צמח דוד עבדך מיראת עצמיה. זה מה שמלך המשיח יעשה. הוא ישיב בתשובה את כולם. זה בעצם הפרויקט של המשיח. המשיח לא יבוא בשביל... לעשות דברים אחרים. מה שהמלך המשיח יבוא, זה בשביל לבוא... ולהחזיר בתשובה, לקחת את כל העולם שסטה מהדרך, ולהחזיר אותו אל הדרך הנכונה. הדרך הנכונה מאיפה היא? זה מה שקרה לחזור בתשובה, יש את הדרך של סיני. כולנו היינו בהר סיני, זה חג השבועות. כולם עמדו בתחתית ההר, וכולנו נשבענו. כן, כולם, כל הנשמות של עם ישראל, הנשמות של הגרים, הנשמות של... כולם היו שם, כולם נשבעו ללכת בדרך הזו. נשבענו, מחויבים. אבל אחר כך, כל אחד מתברבר בדרך, ולכל אחד סולל לעצמו דרך משלו, לא טובה. כולנו תמיד שומרים על איזשהו קשר עם הדרך המקורית, מזגזגים פעם פה, פעם שם, אבל הרבה הרבה דרכים. דוד המלך מה ש... זה מה שתפקיד של מלך המשיח, הוא יאסוף את כולם, ואת כולם הוא יעלה על הדרך, חזרה לדרך המקורית, זה תהיה החזרה בתשובה הסופית. אין ישראל נגלים אלא בתשובה. זה או שהם יבואו יעשו תשובה, או שיבואו צרות ויחזירו אותם בתשובה, מאיפה שלא נהפוך, בין לפי רבי אליעזר, בין לפי רבי יהושע, כל מה שדיברנו, זה יחזור לשם. מי שאמון על הדבר הזה, משיח בן דוד. זה אותו דוד שאומר, ואני תפילה. תפילה בכוחה להוציא אפילו ממתת שערי תומה. הניח ראשו בן ברכיו, וגאה בבחייה עד שעצתה נשמתו. הוא היה במקום של כל בעיה לא ישובו. הוא היה כבר בעין כניסה, מצב שאי אפשר לחזור יותר. ומשם הוא הצליח לצאת. שם הוא הצליח לצאת. כוח של תפילה. האימא של כל זה, זה רות המואביה. היא זו שגם כן, היא כביכול הרגה את רות הישנה והולידה רות חדשה. גר שמתגייר זה כתינוק שנולד.
עכשיו, היא הגיעה מה... איך אומרים? ממתת למתת. פלאי פלאות לחשוב על זה. זה הכוח, זה דוד המלך מצד האימא. הפגיעה הזאת של בנות מואב, שרותי ממש, איך אומרים, משם היא הגיעה, 24,000. שבט שמעון לא התברך מפי משה רבנו, וזאת הברכה, פעלה וזאת הברכה, זאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים את בני ישראל, כל עם ישראל עולים לתורה, לא שמים לב שמישהו אחד חסר שם, כולם עולים, כולם מקבלים, גם ילדים. שבט שמעון לא התברך, בזאת הברכה, לא התברך, שבט שמעון לא נחל בארץ. אין לו חלק בארץ הקדושה, הוא לא קיבל. שבט יהודה אמר לו, בוא, אני אתן לך מחלקי, אתן לך משלי. שבט יהודה, נתן לו בנגב. ליהודה היה הנחלה הגדולה, נתן לשבט שמעון, לקח אותו איתו. שבט שמעון עצמו לא נחל. זה פגיעה אנושה, זה פגיעה אנושה בעם ישראל הדבר הזה. משם מגיע רות המואביה, משם. והיא זו, משם, מהמואב האלה שפגעו את הפגיעה האנושה בעם ישראל, משם יוצאת רות המואביה, שהיא הפוך מכל המואב, והיא זו תהיה אימה של מלכות, שהיא תחזיר את כולם מהסטייה הגדולה הזאת, לחזור בחזרה לדרך הנכונה, על ידי דוד המלך, שווה המשיעה. תפילה, כן, לשונות של תפילה, תפילה זה דיבור, לא מתפללים את פנטומימה. היום אנשים אוהבים להתפלל פנטומימה, הוא בידיים, הרגליים, וכל. זה לא... אם מישהו מרגיש שזה עוזר לו, שיהיה בריא, אבל... זה לא זה התפילה. תפילה זה... עם הפה, צריכים להגיד מילים, חיתוך מילים, ורחמון אליבא בו, את הלב הוא רוצה. הידיים, הרגליים, פחות חשוב. אם זה עוזר, אז מישהו מרגיש שזה עוזר לו, שיעשה את זה, שיהיה בריא. אצל, אני אצל החסידים, אז הם, יש להם, הם מסתמכים על פסוק, הם זזים בתפילה. כל עצמותיי תאמרנה. אבל המנהג של חוץ מהחסידים, גם אצל הספרדים, גם אצל האשכנזים שהם לא חסידים, זה לא לזוז בתפילה. לא זזו בתפילה. עמדו, אתה עומד לפני המלך, מה אתה משתולל? אתה עמוד לפני המלך, כמו בן אדם, לא להתפרע. לא מעוניין לכם לעבור לבנק, לבקש משכנתם, לעשות את הפקיד הזה. משוגע, איזה נשפוז, יקחו אותו. זה לא נורמלי. אבל טוב, מנהג ישראל, כל אחד לפי המנהג של אבותיו, זה מה שעושים. לכל דבר יש בקדושה, יש איזה מקור. כל עצמותיי תאמרנה, או עובדים לפני המלך, עומדים לא זזים. מנהג כזה, מנהג כזה. כל אחד יעשה לפי מנהגו. או כשיש שני מנהגים, לפחות אם זה עוזר למישהו שיעשה את זה, למה לא? אני לא אומר מה לעשות. אבל התפילה זה שיחה, לשוחח, מדברים, דיבור, זה שיחה. ויצא יצחק לסוח בשדה, תיקן תפילת מנחה, זה נקרא לסוח, שיחה, שוחח, מדבר, דיבור. זה מאוד מעניין, הגויין מביא את זה על המשנה, מסכת כתובות. במשנה כתוב שמה, ראו המדברת עם אחד ואמרו לה מה טיבו של אי זה, והיא אמרה, פלוני וכהנו. זה נפקמין הילד אחר כך שיצא, מה הוא כהן, למה ייחוס, מה הוא היה בדיוק. שואלת הגמרא, מה זה ראו המדברת? מה זה מדברת? ראו, מה זאת אומרת, ראו אותם מפטפטת עם מישהו? אז מה, הם ראו מישהו מדברת עם מישהו? מה הקשר? שואלת, מה, משהו פה לא ברור. מה זה מדברת? זעירי אמר, נסתרה. ראו אותם מתייחדים באיזה חדר, הם נסגרים באיזה מקום. זה נקרא ראו המדברת. לא שהיא סתם ברוב, שלום, שלום, זה לא, זה שום דבר. ראו אותה נסתרת עם מישהו. רב אסי אמר, נבלה, ממש ראו אותם ביחד. זאת אומרת, איך המשנה בלשון נקייה קוראת לקשר בין, כן, לזיווג, בין בעל לבין אישה, בין איש לאישה. הגמרא, המשנה קוראה לזה מדברת. דיבור זה חיבור, זה קשר בין שניים, זה תקשורת. כן. בטח יצא לכם כשהייתם קטנים, אולי גם כשהייתם גדולים. שאמא או אבא אמרו לך כבר אלף פעם, אמרתי לך, אני מדבר איתך על זה ואתה לא, אתה לא שומע. איפה הטעות? אצל הילד או אצל האבא? אצל האבא. האבא חושב שהוא מדבר עם הילד. הילד לא מדבר איתו בכלל. אתה מדבר לקיר. אבא לא מבין, אני מדבר איתך, ואני אומר, זה נכנס אליך לאוזן, וזה נכנס. לא, הוא לא מדבר איתך. הבן לא מדבר איתך. אתה מדבר עם עצמך אולי, בנוכחות הילד. זה מקצוע בפני עצמו, לשוחח, לשוחח זה שניים. זה
זה לזה וזה לזו. זה כמו בעל ואישה. בעל ואישה זה לא במעמד צד אחד. צריך שיתוף פעולה של שניים, יש שזה שניים. זה אי אפשר אחד. דיבור זה חיבור. ככה הגוין מביא את זה לגמרא שם. תראו, ממשנה. המשנה אומרת, ראו המדברת. אומרת הגמרא, המדברת זה או נסתרת, כמובן, מתייחדת. כמו חדר איחוד שבאחרי חתונה. חדר ביחד, נפרדים מכולם. זה קשר, קשר בין שניים. או ממש נבעלה. דיבור, דיבור זה קשר. במעמד הר סיני, היו הרי עשרת הדיברות, עשרת הדברים. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. זה לא עשרה מאמרות. אתם יודעים מה ההבדל בין אומר לבין מדבר? בוס, הוא אומר לעובדים שלו מה לעשות. הוא לא מדבר איתם מה לעשות. הוא אומר להם מה לעשות. מה, למה הוא לא מדבר איתם? אומר, מדבר, אותו דבר, לא אותו דבר. אומר זה מונולוג. הוא אומר, אתה תעשה מה שאני אומר, אתה לא עכשיו עונה לי, אין פה איזה דיאלוג בינינו. אני אומר ואתה שומע, זהו, פה זה נגמר. זה מאמרות. דיברות זה לדבר, זה קשר. מדברים אחד עם השני. כן? תמיד תראו, כשאני מצווה על מישהו, אני לא אומר, אני מדבר אליך, אלא אני אומר לך, תעשה ככה וככה. אני אומר לך. זה מונולוג, לא דיאלוג. דיאלוג זה שניים, דו. מונו תמיד זה אחד. מונו או דיה, דו. אנוכי השם, הגמרא אומרת, אומר רבי יוחנן, מה זה המילה אנוכי? אנוכי זה נוטריקון. ענה, כן, א', אנוכי, זה ענה, זה אני, נון, זה נפשי, כף, כתיבת, כתבתי, י' של אנוכי זה יהבית. כי יכול לומר ברור עולם, אני את נפשי כתבתי ונתתי לכם. אנוכי השם אלוקיך, אני מדבר, אני נותן לכם את עצמי. נותן לכם את עצמי. כשברור עולם פונה לעם ישראל ומדבר אליהם, הוא את עצמו נותן אליהם. זה מחייב תשובה. אז מה אתם עונים? מה אתם אומרים? התורה שקיבלנו, גם כשאנחנו לומדים אותה, אנחנו לא עונים לבורא עולם. אנחנו אומרים את הדיבור שלו. זו תורה שהוא נתן. בורא עולם כביכול נתן את עצמו אלינו. יש פסוקים על זה, יש דרשות של חז"ל. שהקדוש ברוך הוא כביכול אומר, אני את עצמי נתתי עליכם. לא זוכר את הפסוק. חז"ל דורשים את זה, אני כביכול את עצמי נתתי אליכם. הוא מדבר איתנו, יש קשר, זה בעל ואישה, זה כל שיר השירים. הבעל והאישה, הדוד והרעיה. מה הדיבור שהוא נותן, הוא מדבר אלינו דיבורי תורה, ומה אנחנו עונים לו? אנחנו זה תפילה. הדיבור שלנו זה תפילה. כביכול, התפילה העניינה זה כמו התשובה. בעולם, אתה נותן לי תורה, ו... הדבר הכי גדול שאני יכול לתת זה להגיד, אני כלום וכלום וכלום, אני הכל אליך בורא עולם, אני רק אתה, כי בלעדיך אני כלום. זה תפילה, זה עומק של תפילה. כן, תדמיינו לעצמכם, כן, שאם עכשיו אתם נמצאים באיזו סיטואציה מאוד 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 מפחידה, שמישהו עכשיו לא יודע מה הולך לעשות לכם, אתם נמצאים בחדר סגור איתו ביחד, ואין לכם שום דבר להתגונן. אתם מרגישים בעוד רגע שאתם כלום ושום דבר. בורא עולם הוא לא רוצה להרוג אותנו, ההפך, הוא רוצה את כל הטוב לתת לנו, אבל כשאנחנו נעמוד במחיצה שלו, אנחנו נקלוט שאנחנו כלום ושום דבר. זה היה מעמד הר סיני. כשהם קיבלו תורה, כתוב שיצא, דיבר ואמר, אנוכי השם אלוקיך, פרחה נשמתם. הם מתו. מתו. בואו רגע נעצור. מה זה חז"ל אומרים שקדוש ברוך הוא נתן להם תורה והם מתו? קדוש ברוך הוא עשה הרי הפקת ענק, להוציא אותם ממצרים, זה הסרט. זה סיפור, סרט המכות. הביאו אותם להר סיני, אמצע המדבר, ארניה כולו עם פרחים, כמו בציורים, והכל ירוק, ברקים, רעמים. מגיעים לשיא, פתאום כל הקהל מת. איזה פשלה. הלך הכל הפח, כולם מתו. מה, ברור למה זה, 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 לא, זה משמע לא רציני, לא? מה זה הדבר הזה? ברור למה רב אותם? אז מה הבאת אותם? הגענו עכשיו לשיא, עכשיו הם מתו. מילא, אם אתה רוצה, תרוג אותם לפניכם. אתם מבינים לבד, זה שהם מתו. זה לא תקלה בתסריט. זה התסריט. זה התסריט. זאת אומרת,
הם רואים איך שכל העולם, זה קשור לשיעור הקודם שדיברנו, מי שזוכר. זה לא קשור, זה היה השיעור הקודם. הם ראו, כן, כל יציאת מצרים ראו שאין עוד מלבדו. בטופ של הטופ של האין עוד מלבדו הזה, זה שאפילו אני לא קיים כשהוא נמצא. אז כשהוא מדבר, הביטוי הגבוה ביותר לשמוע את כל השם זה, שאדם מרגיש שאני כלום, זה פרחה נשמתם. אני לא חי בכלל, רק בורא עולם, אין עוד מלבדו. וידעת היום והשבועות האלה אומר כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ולארץ מתחת אין עוד. מה זה אין עוד? זה שאנחנו לא סופרים את כל מי שסביבנו, זה בסדר, אבל אין עוד זה גם כולל את עצמנו. מה זה אין עוד? אבל יש אותי. אני פה, אני עומד מולכם. אין עוד. פחות מאין עוד כזה, אז אתה משקר בתפילה כשאתה אומר אין עוד אם יש עוד. אין עוד מלבד. אין. זה עומק של תפילה, זה התשובה, כן? זה התשובה הגדולה ביותר. תשובה לבורא עולם זה או לחזור בתשובה או להתפלל, זה התפילה. אני כלום בריאון, רק אתה, רק אתה. תחזור, בוא נחזור לתקלת השיעור, אתם זוכרים? את צמח דוד עבדך, בא דוד, אז באה התפילה. שמה קולנו. דוד המלך בשטח, ואני תפילה. הוא לא מתפלל. אני מתפלל, זה אני זה אני. אני עושה כרגע פעולה שאני מתפלל. עוד 5 דקות תראו אותי אוכל, אבל עכשיו אני עם הסידור, אני מתפלל. דוד המלך אומר, אני לא מתפלל. אני תפילה. אני כלום. אני לא שום דבר חוץ מלהתפלל. כי הכל זה בורא עולם. הכל זה הוא, הכל זה הוא. זו תמונה אחרת של כל עבודת השם שלנו. היא משהו אחר לגמרי. זה מעמד הר סיני. קל מאוד להבין שדוד המלך יש את זה במדרש. אני מאוד חיפשתי איפה זה. לא מצליחתי למצוא. אולי תמצאו אתם, אני אשמח. מישהו אמר לי שזה מדרש שוחר טוב. אבל יש כזה מדרש. דוד המלך ביקש שמי שאומר תהילים שמתפלל, זה יעלה לו כאילו לומד תורה. ובמדרש לא כתוב מה השם ענה לו, וזה מחלוקת. נראה לי אשלה, נפש החיים, יש מחלוקת כאילו, אם באמת זה יתקבל או לא. מחלוקת, מה התשובה באמת הזה? זה כמו תורה, לא כמו תורה. אבל אנחנו נשאל את הבקשה רגע, הוא ביקש שתפילה זה יהיה כמו תורה. מה הקשר? למה דווקא הבקשה? למה הוא לא ביקש כבר, יודע מה, שארבעת המילים יהיה כמו תורה? אפשר לבקש הכל, למה לא? בוא נבקש. גם זה, גם זה. מה דווקא תפילה? תפילה, הם שני מרדו כרוכים ביחד, הבל או הלו סגי, זה הולך ביחד. ומתן תורה, זה הדיבור של בורא עולם וזה הדיבור שלנו. זה מתן תורה והולדת דוד, זה חג השבועות, זה הולך ביחד. אמר דוד המלך, זה הולך ביחד, אז שזה יהיה כמו זה וזה כמו זה עד הסוף. קל יותר להרגיש, לקבל טעם קצת, מה הבקשה של דוד המלך, שמי שמתפלל זה יעלה לו כמו תפילה, כמו תורה. צנה וראינה בנות ציון במלך שלמה בהתרה שיתרה לו ביום חתונתו ויום שמחת ליבו. אומרת המשנה בתענית, מה זה ביום חתונתו? כן, המלך שלמה זה המלך שהשלום שלו, זה הבירוי לו. מה זה ביום חתונתו? זה מתן תורה, אומרת התורה. ככה אומרת הגמרא. יום חתונתו זה מתן תורה. וביום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש שיבנה במהרה בימינו. ביום חתונתו זה מתן תורה. חג השבועות זה מתן תורה. איך זה נקרא חתונה? מה יש בחתונה? בעל ואישה. יש שניים. שניים שאחד עם השני, לא אחד לצד השני, אלא הם שניים שהם בדיאלוג מתמיד כל הזמן. זה חיבור כזה. זה כלל ישראל ובריאוי לו. מהצד שלו זה ובריאוי לו נותן לנו את התורה. ומה אנחנו? מה אנחנו עונים? מה התשובה שאנחנו נותנים לדיבור שלו? התשובה זה תפילה, זה תשובה, זה דוד המלך. ואני תפילה. חג השבועות, אם תשימו לב, זה חג שאין לו תאריך. אין תאריך. הגמרא אומרת, חג השבועות לעיתים בה' בסיוון, או בו' בסיוון, או בז' בסיוון. והגמרא מפרטת, אומרת הגמרא. אצלנו היום יש לוח. בלוח זה הולך חודש מלא, חודש חסר, חודש מלא, חודש חסר. אצלנו חודש ניסן מלא, חודש אייר חסר. בניסן יש למד ניסן, באייר יש חפתת אייר, אין למד אייר. מלא חסר זה נותן לנו וו סיוון. זה חג השבועות. אם כשמקדשים על פי הראייה, לא היה עוד לוח, אלא היו רואים את הלבנה, מולד הלבנה, ואז הם מקדשים. יכלו לפעמים שיהיה שני חודשים חסרים, חפתת חפתת, או... שני חודשים מלאים, למד למד. זה מה שנותן לנו או ה' בסיוון או ז' בסיוון.
אחד מלא אחד חסר, כי אנחנו עוד... צריך להקדים משהו כדי שתבין. אנחנו סופרים, וספרתם לכם אחרת השבת מיום אביאכם את עומר התנופה, סופרים 49 יום, 7 שבתות ימות תהיינה, עד עם אחרת השבת השביעית תספרו 50 יום. והבאתם מנחה חדשה. מנחה חדשה זה חג השבועות. חג השבועות זה היום ה-50 לספירה. אז 50 יום. עכשיו, 50 יום לספירה, אז עכשיו כמה ימים עברו פה? לפעמים חודש ניסן וחודש אייר הם מלאים. אם הם מלאים, אז יצא שחג השבועות יהיה בה' בסיוון. כי זה 50 יום וזה שני חודשים מלאים. אז החג נדחף אחורה. לפעמים שני החודשים חסרים, זה יהיה ז' בסיוון. כי החג אין לו תאריך, חג יש לו, אתה סופר ימים מפסח. עכשיו אני יודע, יש לנו תאריכים, יש לנו שנים, אנחנו תאפשים פי בית, היי אלפים תאפשים פי בית, חודש, אייר, סיבה, ניסה. תאריך בחודש, א', ב', ג', יש מערכות זמנים. מערכות זמן זה דברים שהם נמצאים בבריאה. שנה זה לא איזה המצאה שרירותית, שנה זה ארבע עונות. ארבע עונות, מחזור של ארבע עונות זה שנה. זאת אומרת, הבריאה מראה לנו מצג של שנה, זמן, שנה, נמצא בבריאה. חודש זה מולד לבנה, מי מולד למולד, רואים את הלבנה, איך שהיא נולדת, אין כלום, לילה אפל, פתאום בלילה אחרי זה, טוב, אופ, פס דק כזה, ואז הלבנה גדלה, גדלה, נהיה כמו בננה, בסוף נהיה כמו חצי תפוח, בסוף נהיה כמו תפוח שלם, איזה יופי. זה אמצע החודש, עד שהיא נעלמת. בטבע רואים, הבריאה אומרת חודש, רואים חודש, מחזוריות של חודש, רואים את זה בבריאה. מערכת הזמנים הם נמצאים בבריאה, רואים את זה, זה שיקוף של הבריאה. ובאמת כל החגים יש להם תאריכים, יש תאריך לחודש, לחג. תאריך בבריאה, איפה זה נמצא? חג השבועות, אין לו תאריך בבריאה. אין לו תאריך, כביכול הוא לא שייך לבריאה, הוא לא מהעולם. חג השבועות זה לא בתוך המערכת של העולם. מה שיש לנו לקבל בחג השבועות זה לא משהו ששייך לעולם או בעולם, זה תורה. זה מאוד מעניין שדוד המלך כתוב שהוא נולד, נפטר בעצרת. הוא נולד בעצרת. כן, אם פתאום איזה אחד מוכשר ירצה לבוא לו סטארט-אפ, רעיון, להגיד קדיש על דוד המלך ביורצייט. מתי הוא יגידו לו להגיד? חג השבועות. אבל רגע, רגע, צריכים לבדוק. חג השבועות, כשהוא נפטר, זה היה בה' סיוון או ו' סיוון או ז' סיוון. מי אמר שזה היה בבב סיוון? אולי הוא נפטר בהי סיוון. אתה צריך בהי סיוון, ערב חג השבועות להגיד. תגידו לך, האמת המרכזית, דוד המלך, תנו לך מכות. לך עכשיו, מחר. לא, זה היום. מה האמת? דוד המלך הוא גם בלי זמן. הוא לא שייך לעולם. דוד המלך זה חג השבועות. הוא נולד ונפטר בחג השבועות. הוא במערכת זמן אחרת. זה דיבור עם בור עולם, זה ואני תפילה. דוד המלך בכלל לא היה אמור להיות בעולם. חז"ל אומרים שאדם הראשון ראה אותו נפל בין שלוש שעות. נתנו 70 שנה משנותיו. אדם הראשון היה צריך לחיות 1,000 שנה. אחרי שהוא חטא, נתן מתנה לדוד המלך 70 שנה, והוא חי 930 במקום. ודוד המלך חי 70 שנה של אדם הראשון. דוד המלך הוא לא מהעולם, הוא לא חלק מהעולם, הוא לא אמור להיות בו בכלל. גם אנחנו לא היינו אמורים להיות כאן, אבל זה שיעורים אחרים, אז זה קשור לכאן גם כן. שבועות אין תאריך, לדוד המלך אין תאריך, כי גם תורה וגם תפילה זה בלי תאריך, זה לא שייך לסדר העולם, זה לא משנה מה קורה בעולם, גם אם נראה לך שיש לך הכל, אין לך כלום בלי תפילה. ואם אין לי כלום, אז מה תעזור תפילה? מה אני אעשה בו בו בו, ואז הדברים יבואו לי? כן, אבל זה לא שייך לעולם. זהו, ואין לי תפילה. זה עולם של תפילה. זה דיבור עם בורא עולם, זה לא קשור לעולם, אתה לא מהעולם, אתה קשור לבורא עולם, אתה הולך איתו יד ביד. אתה יד ביד, כל החוקים פה לא עובדים עליך. מי שנמצא במקום עבודה, הוא לא עושה מה שהוא רוצה, הבן של הבוס עושה מה שהוא רוצה. הוא לא במסגרת הרגילה. אנחנו כביכול כמו בעל ואישה מחוברים לבורא עולם, אנחנו. הוא מדבר אלינו, אנחנו מדברים איתו, אנחנו לא קשורים לכל מה שקורה פה. קל מאוד גם לראות, גם למה כל כך שונאים אותנו. זה משגע את הגויים, הדבר הזה. זה משגע אותם ברמה של טירוף, מטרף אותם. חג השבועות
הוא נקרא חג השבועות כי הוא קשור למסגרת של שבוע. שבועות, שבוע. שבוע זה גם מסגרת זמן, אבל שהיא לא קשורה לבריאה. אין שום דבר בבריאה שיותר נראה יום ראשון, שני, שלישי או רביעי או חמישי או שבת. זה שרירותי. החליטו לספור כל שבע ימים לקרוא לזה שבוע. תיאורטית אפשר לבוא להחליט כל העולם כולו ששבוע זה 8 ימים או 9 ימים או 10 ימים. זה היה הרבה יותר נוח שזה יהיה 6 ימים או 10 ימים. ככה היה יותר קל לחשב את זה גם כן. השיטה העשרונית או השיטה כמו של מעלות, 360, שזה חלקות של 6. 7 זה מאוד, זה עושה בעיות. תראו, עושים תאריכים, תמיד מסתבכים עם השבועות. קשה. שבוע זה לא דבר שהוא בבריאה, לא ניכר בבריאה שבוע. אין שום מאפיין לשום דבר. שבוע, מה הוא בא לומר לי? העולם נברא בשבעה ימים. יש את הראשית ויש את האחרית. מבראשית ועד האחרית. מה זה האחרית? שבת. שבת זה העולם הבא, מעין עולם הבא. זה האחרית. זה לא נמצא בעולם שלנו. מי שהולך בשבת, הוא לא אמור להרגיש שבת. אם הוא שומר שבת, הוא ירגיש שבת. ירגיש מעין עולם הבא. הוא נמצא, הוא תואם את הטעם של האחרית שהיא לא בראשית. היא לא נמצאת, לא רואים אותה בראשית. לא בבריאה בכלל. אומרת הגמרא, חג השבועות של מתן תורה, מתי היה? בוו סיוון או בזיין סיוון? באותה שנה. מחלוקת תנאים, זה היה בוו או בזיין? אומרת הגמרא, אבל לכולי עלמא, זה היה בשבת. שבת זה היה. שבועות, שבת. זה לא שייך למסגרת של תאריכים, זה שבת. זה שייך למסגרת של ראשית שמובילה לתכלית, לאחרית. תכלית שמיים וארץ. זה מסגרת אחרת. זה כאילו בעולם, לא בעולם. בעולם שלא מן העולם. משהו שאין דברים כאלה. זה חג השבועות שלנו. אנחנו אומרים, וספרתם לכם ממחרת השבת. יש בפסוק שתי הדגשות. סופרים ממחרת השבת, וסופרים מיום אביאכם את עומר התנופה. וספרתם לכם ממחרת השבת. מיום אביאכם את עומר התנופה. יש פה כאילו שתי ספירות. ממחרת השבת ומיום אביאכם את עומר הזה. שתי ספירות. שמים לב? המילה הוא ספרתם לכם מחרת השבת, הכוונה היא לפסח. מחרת הפסח. אז תקרא לזה פסח, למה קוראים לזה שבת? ספרתם לכם מחרת הפסח. מה זה שבת? אתם סופרים, זה במילה אחת, מה שקרה ביציאת מצרים, זה קשור לשיעור הקודם שדיברנו, מה שקרה ביציאת מצרים, בעצם ראו הכל. ברור להם, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא השליח. בסוף, חג השבועות מאשש את מה שקרה פה, זה הגילוי המושלם. אנחנו סופרים מראשית לאחרית. לשבת אנחנו רוצים להגיע. ממחרת השבת, 7 שבתות ממות תהיינה, עד עם אחרת השבת השביעית תספרו 50 יום. 7 פעמים 7. אתם צריכים להגיע לאחרית, לתכלית. שהיא לא קשורה לעולם הזה, זה לא תאריכים, זה שבתות. אתם צריכים לחפש תכלית. התכלית, מי קובע מה התכלית? אנחנו קובעים. ואיפה התכלית? זה בורא עולם קובע. זה הדיבור שלו אלינו. וספרתם לכם אחרת השבת. הוא מדבר אלינו, יש תכלית רבותיי, קדימה צאו לדרך. ואנחנו סופרים, ספירה שהיא ממחרת השבת, היא מחפשת את התכלית שבורא עולם רוצה אותה. כתוב בתורה, ויוציאנו השם ממצרים, ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ואותות ובמופתים. הרבה אנשים שלא שומרי תורה ומצוות מכירים את הפסוק הזה בעל פה, למה? כי הוא מופיע בהגדה של פסח, ודורשים אותו. אומרת ההגדה של פסח, ובמורה גדול, מה פירוש במורה גדול? זה גילוי שכינה. ויוציאנו השם ממצרים, ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול. מורה גדול, כאילו כתוב, השם הוציא אותנו, ויוציאנו השם ממצרים, בגילוי שכינה. מה פירוש? מה שהוציא אותנו, זה היה הגילוי של השכינה. התגלה עלינו בורא עולם, זה דחף אותנו החוצה. מה יש לך חפש עם מצרים? בואי רואה עולם פה. הוא התגלה. מכת בכורות זה כתוב בחז"ל, זה לא שבורא עולם הרג את המצרים. הוא התגלה בתוך מצרים, ברגע שהוא מתגלה, יהודי חי והמצרי, הבכורות זה היה עבודה זרה שלהם, מתים מיד. השקר מת. כשהאמת מתגלה, השקר מת. שקר יכול להיות שקר, כל מה שהאמת לא גלויה, אבל כשהאמת מתגלה, אז
כבר השקר אין לו כלום, הוא נעלם. אין לו קיום, כל הרגשה כולה כעשן תכלה. בורא עולם, כן, בגילוי שכינה, זה ממחרת השבת, התגלתה התכלית ביציאת מצרים. זה הוציא, זה הוציא את עם ישראל ממצרים, זה הרג את המצרים והוציא אותנו. אז סופרים את זה, עכשיו אנחנו מתעלים בספירה הזאת, סופרים, זה ספירה אחת. וזה הדיבר שאלוקים דיבר אלינו. אנוכי השם אלוקיך, הוא מדבר אלינו. אנוכי השם אלוקיך, מה? אשר הוצאתי לך מארץ מצרים. אני הוצאתי אתכם. זה הגילוי שכינה. הגעתם אליי. אני הוצאתי אתכם, ואתם מגיעים אליי עכשיו במעמד הגדול. זה קצת יותר קשור לשיעור הקודם, אבל זה גם, זה מספיק טוב גם לעכשיו. הקטע השני בספירה הזה, מיום אביאכם את עומר התנופה. יש עוד ספירה. מיום אביאכם את עומר התנופה. מהיום שאתם מביאים את העומר. אתם שמים מה שכתוב כאן? יש ספירה שבורא עולם מדבר אלינו, גילוי שכינה, ויש ספירה שאנחנו עכשיו מביאים לו. עוד ספירה אחת. כי הספירה היא בעצם, הוא מדבר אלינו, אנחנו ביחד עולים, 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 עד מתן תורה. מיום אביאכם את עומר התנופה, מה שאתם מביאים, יש מה שהוא מביא, הגילוי שכינה, ויש מה שאתם מביאים. זה שתי ספירות שהולכות ביחד. זה דיבור, זה קשר. חג השבועות נקרא חג הביקורים. מה זה חג הביקורים? היום מביאים, אדם רואה, כן, אדם תורח על השדה שלו ועובד. הכל פורח ומצליח לו, ברוך השם. הוא תורח, איך? אומר, 10 אצבעות. נראה חשזם באדמה, וזה הכל צומח. בוא, אני אסביר לך איך עושים את זה. הוא, והוא, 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 והוא. באה התורה אומרת לו, מתוק שלי, יוצא הפרה, יוצא הפרי הראשון. איזה יופי, איזה שמחה, איזה התרגשות. תענו לקחת אותו ולהתפנק איתו בבית עם הילדים, עם הנכדים, להראות להם מה סבא עשה. אומר לו, לא, לא. קח את הפרי הזה, תקשור עליו גם, נסע איתו לירושלים, את זה תביא לבורא עולם. את הכי יקר, הכי מתוק, הכי, את זה תביא לבורא עולם. הנה, הבאתי מראשית פרי האדמה. אתה קושר את הראשית לאחרית. בראשית, ברא אלוקים לאחרית. הנה, הבאתי מראשית פרי האדמה, את הראשית, שזה כאילו, אני רוצה שזה יתייחס אליי, אני עשיתי את זה. לא, אין אני. אין אני, הכל אתה, זה תפילה. זה תפילה, זה ביקורים. ביקורים זה חג השבועות. מיום אביאכם את עומר התנופה, אתם סופרים להבאה שלכם. יש את העומר ויש את שתי הלחם, ביקורים. זה הצד שלנו בדיאלוג, בקשר. כשבורא עולם פונה אלינו, הוא פונה אלינו, איזה התרגשות, מה אנחנו נענה לו? בורא עולם, מה תגיד, הכל אתה, נפשי יצאה בדברו, ככה שיר השירים. נפשי יצאה בדברו, זה לא היה עונש, זה לא היה טראומה. זה היה בדיוק הביטוי, זה היה השפיץ של האירוע. זה לא תקלה כמו שאמרנו מקודם, זה לא שהקהל פתאום מת. נפלו הטריבונות, לא, מה פתאום? זה לשם הם צריכים להגיע, לנפשי יצאה בדברו, הוא מדבר אלינו, מה שהיום בברית אומרים, אני מת עליו. הם פשוט מתו על בורא עולם, הם מסרו את עצמם לבורא עולם. זה היה הצד השני של הדיבור. דוד המלך, ואני תפילה. דוד המלך זה אצל חג השבועות. שבועות דוד המלך, דוד המלך חג השבועות. כן, נסיים רק ב... תראו את היופי. נסיים בזה. חז"ל אומרים, מפני שאיש דרכו לחזר אחר האישה, ואין האישה דרכה לחזר אחר האיש. האיש הוא צריך תמיד לרצות. הריצוי לאישה, החיזור, תמיד זה מצד של האיש. לאישה. לא הפוך. לא הפוך. למה אומרת הגמרא? דרך שבעולם, בעל האבדה מחזר אחר אבדתו. אדם שנאבד לו משהו, מי מחפש את מי? האבדה מחפשת אותו או שהוא מחפש את האבדה? הוא מחפש את האבדה, אדם הראשון, לקחו לו צלע. יהיה פירוש של צלע אשר יהיה. אבל לקחו לו משהו, לקחו לו, הוא מחפש את זה. הוא מחפש את הצלע, לא הצלע מחפשת אותו. זה... אם אנחנו מסתכלים על ההולדת של דוד המלך, ואנחנו עוקבים על כל ההיסטוריה שלו, זה מתחיל מבנות לוט, בנות לוט ואבא שלהם. שמה לא בא לאבדה חיזר אחר אבדתו. שמה הם השקו אותו יין והם באו אליו, לא הוא בא אליהן. זה היה לוט עם שתי בנות לוט. תחנה הבאה זה יהיה יהודה ותמר.
יהודה לא בא לתמר, תמר הביאה את יהודה אליה. תחנה שלישית, בועז ורות. בועז לא חיפש את רות, רות באה באמצע הלילה לבועז לשדה. בועז כשהוא ראה אותה והילפת, הוא כמעט פרחה נשמתו, הוא כמעט מת. היא באה אליו לשדה, לא הוא בא אליה. תחנה רביעית זה לא מקראות, אלא זה חז"ל. חז"ל מספרים על ישי אבי דוד, שהוא חשש שהוא פסול קהל, הוא יהודי, אבל הוא מואבי. הוא נולד מרות המואביה, ואסור להתחתן עם יהודייה, אז הוא פרש מאשתו, עלו בנים. אבל הוא פרש מאשתו, הוא אמר, אסור לי להיות איתה ביחד, כי היא יהודייה, ואני מואבי. מואבי יהודי, אבל פסול קהל, אסור להתחתן איתה. אבל הוא רצה שיהיה לו ילד זרע כשר, אז הוא רצה להתחתן עם השפחה שלו, שהיא גויה, וההלכה אומרת שאתם הולכים לפי הפסול יותר, אז הוא התחתן איתה, ואז הוא, היא שפחה, והוא מואבי. הילד שיוולד, איזה פסול יהיה לו, פסול מואבי או פסול של השפחה? שפחה, כי זה פסול יותר. אבל מואבי לא יכול לצאת מזה. שפחה, פסול של עבד, יכול לצאת, אם הוא ישחרר אותו, אז הוא הפך להיות יהודי גמור. מוגר. זה היה הפטנט שלו. הבעיה הייתה שהשפחה לא שיתפה פעולה. היא אמרה לו, כן, כן, אבל היא לא עשתה ככה. היא אמרה לאשת ישי. היא אמרה לה, מה ישי הצדיק רוצה לעשות? ישי היה זה אחד מאלה שמתו בעתיו של נחש. בעתיו של נחש, הכוונה היא, שלא היה לו שום עבירה. מהרגע שהוא נולד עד שהוא מת, שום עבירה. נקי, נקי, נקי. אז למה הוא מת? הוא מת בגלל חיית אדם הראשון, לא קשור על עצמו. נקי, נקי, אין דברים כאלה. אשת ישי אמרה לה, שפחה, אמרה לה, תעזבי, הכל בסדר. הוא אמר לך לבוא בלילה, אל תבואי, אני אבוא. הוא לא יודע, את, אני, הוא לא מבדיל, אני אבוא. והיא באה. היא באה והיא התעברה וילדה את דוד. האחים כולם ידעו שהאבא לא חי עם אמא יותר. פתאום אמא בהיריון. אמרו לאבא, זה, יש פה ילד ממזר במשפחה, צריך להרוג. אמר להם, נשים אותו, אנחנו לא נעשה שום דבר, נשים אותו ברועי צאן, יבוא אריות, דובים, יבוא בעל הכרם ויחלק אותה, הקדוש ברוך הוא יטפל בו. אנחנו לא נעשה שום דבר. בכלל נולד אדמוני, נבהלו, שופר דמים. שלחו אותו, ילד קטן, ילד בן 3, רואה את הצון במדבריות. והוא מספר לשאול שהגיעו אריות ודובים. אבל לא קרה מה שחשבו שיקרה, קרה ההפך, גם את הארי ואת הדוב יקרה עבדיך. דוד הולך לומר, קראתי אותם. כשהגיע שמואל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך תמשך את הבן של ישי למלך, אז ישי בכלל לא קרא לדוד, הוא קרא לכל הבנים. שמואל ראה את כולם צדיקים, פלאי פלאות, היה בטוח שאחד מאלה. הוא עבר אחד-אחד, ושם אמר, לא זה, לא זה, לא זה, לא זה. אז הוא אמר לישי, אולי יש לך אולי עוד איזה בן. זה לא אף אחד מאלה, הם כולם נחמדים, צדיקים גמורים, אבל זה לא אליהם הבורא עולם מדבר. אז אמרו, לא יודע, יש עוד אחד, אבל אבל זה בעיה, זה ילד, זה לא שם משפחה שלנו, אבל זה לא משפחה. זה לא בן שלי. תביא אותו. הביאו את דוד. כשאמר לו, זה. ואז התברר כל הסיפור למפרע. על זה אומר דוד המלך, מוזר הייתי לאחי נוכרי לבני... איך אתה אומר? מוזר הייתי לאחי נוכרי לבני אמי. מה זה מוזר? ממזר. דוד המלך המשפחה גדל כילד ממזר, כאילו לא ספרו אותו. רצו שהוא ימות. חיים קשים. היום היו מזמינים עובד סוציאלית לכזה ילד. זה ילד דחוי, אומלל, מסכן, דפוק. זה היה חיים ככה דוד, כל החיים שלו היה חיים קשים מאוד. בגיל אפס ככה הוא גדל. דוד המלך היה לו את כל הסיבות שבעולם להיות פרא אדם. אבל הוא כל הזמן היה עומד מול בורא עולם. כן. תחת אהבתי, הסתנוני. לא עשיתי רע לאף אחד, אני מגיל אפס. מה, רודפים אותי, מה, מאיפה לא רדפו אותו? מי לא רדף אותו? מה לא? כל הזמן, עד הסוף, עד שהוא נפטר. תחת אהבתי, בישו אותו, ביזו אותו, מה לא עשו לו? תחת אהבתי, הסתנוני. ואני? יראה להם מה זה. לא. ואני תפילה, מה? אני כלום, הכל אתה. אני, שימו לב, ישי ואשתו, מי באל מי?
לא ישי בא אל האמא. האמא באה אל ישי. כל סדר ההולדה של דוד, כל ההיסטוריה של מלך המשיח, זה הפוך. דרך של העולם זה הבא לעבדה, מחזר אחר עבדתו. פה, באופן סיסטמטי, כן, כל הדורות זה ככה היה, אבל יש ארבע מקרים שהתורה מספרת לנו, שזה בהולדת של המשיח משולב, שלא רק האיש בא לאישה, אלא האישה הבאה לאיש. זה בנות לוט עם לוט, זה תמר עם יהודה, זה רות עם בועז, וזה אשת אישי עם אישי. אתם מרגישים שדוד המלך זה הצד השני שעונה? יש את הצד, יש את הקדוש ברוך הוא, ויש את עם ישראל, זה הצד השני. יש פה שני צדדים, יש פה דיבור. יש פה דיבור, זה חג השבועות. יש מתן תורה מצד אחד, ומצד שני יש את רות המואביה. היא מגיעה ממואב, היא לא הייתה בעניין. היא הייתה הפוך, הייתה הצד המתנגד. היא התשובה. שיש את הפנייה מבורא עולם, מתן תורה, פרשת יתרו, ומגילת רות, דוד המלך, הם שניהם זה חג השבועות. תראו, כל מה שאמרנו כאן, זה לא דברים שלי, אתם יודעים את זה כבר, אני לא צריך להגיד, אבל זה גם ברור ופשוט לכולם שזה דברים מאוד מאוד גבוהים, לא שייך אלינו. גבוה. אבל זה האמת. זה האמת. אבל מה אנחנו יכולים כן לעשות עם זה בכל אופן? כן, שאף אחד לא יצא מפה עכשיו עם הרגשה של תחת אהבתי הסתוני, ואני תפילה. הלוואי תתפלל. אבל לפחות אם אנחנו לפחות קצת יודעים, מרגישים, כן, קולטים. כן, כשאנחנו ניגשים לבית כנסת או תופסים סידור, איזה דלת אנחנו צריכים לפתוח? כאילו, מה הפוזיציה אנחנו צריכים לעמוד עכשיו? מה המעמד שלנו? כמו מה? אני זקוק לעזרה? גם, אבל משהו הרבה יותר בסיסי. אתה צריך לעמוד כלום ושום דבר. בורא עולם נפגש איתך עכשיו. אתה מדבר אליו, אתה השם, אתה. בורא עולם נפגש איתך עכשיו. הוא מדבר אליך, אתה מדבר אליו. אתה יודע מה קורה כשמישהו כזה גדול, כן, אם אתם הייתי משם מפגיש אתכם, לא יודע אם מישהו שאתם בחלום שלכם, כן, הייתי מביא עכשיו את רבי עקיבא לפה. הוא היה בא ואומר למישהו, מה שלומך? נאמר, המילים נאבדות. אתה מתאפס. אז זה לא רבי עקיבא, זה בורא עולם. כשנפגשים בורא עולם, התגובה הפשוטה של תפילה זה, התפילה היא, אני כלום. אמרתי לכם את זה פעם, בשיעור אחרי שדיברנו גם על הנושא הזה של תפילה. יש כזה מנהג, אני לא יודע אם זה כל העדות של הספרדים, אבל יש כאלה עדות שכשאומרים פותח את ידיך עושים ככה. אז יש כאלה שעושים ככה, כן? כמו שנוררים, פותח את ידיך כאילו, שים, שים. ויש כאלה, פותח את ידיך, הוא פותח את ידיך, אני עושה כאילו, אני גם פותח את ידיי. מה האמת? האמת היא יותר קרובה לשנורר. אבל הכי פשוט זה, זה כמו כששואלים אותנו שאלה, יש לך אולי, מה... משהו, צריך מה? אין לי. זה התנועה, אין לי. כבר, אני מראה לו את, אני פורס את כפות ידיי ואומר, אין לי כלום, אין לי, אין לי, זה התנועה, אין לי. זה פותח את ידיך. בורא עולם, כשאנחנו באים אליך, זה לא שאני, יש לי, ואני צריך עוד משהו, סגור לי את הפינה הזאת. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, את כל הרצון אתה פותח ידיים. כי לי אין כלום, זה התנועה, זה התחושה האמיתית. אין לי כלום, אני כלום, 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 זה תפילה. זה תפילה. זה עומקים עומקים של תפילה, זה עבודה של תפילה. עבודה. דוד המלך, חג השבועות, מבינים למה דברים גבוהים מאוד. המקביל של מתן תורה, מתן תורה הרי איבדנו. הלוחות נשברו אחרי 40 יום. התורה שלנו זה יום הכיפורים. יום הכיפורים זה סלחתי כדבריך, זה לוחות שניות. זה התורה שיש לנו בעצם. יום הכיפורים, מה? כל מה שאני מושבת. חמישה עינויים. מאפסים, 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 רק בורא עולם. חג השבועות צריכים להגיע לזה מתוך אכילה ושתייה, לכולי עלמי בין הלוחם, צריך ליהנות בחג השבועות. קשה מאוד. לאכול ולהיות בורא עולם. יום הכיפורים זה כבר יותר קרוב לדרגה שלנו. כדי להרגיש בורא עולם, אז אנחנו לוקחים לנו את הנעליים, לוקחים לנו את האוכל, את השתייה. אין כלום, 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 שום דבר. בית כנסת, שב עם הסידור ותתפלל כמו בן אדם, תתפלל.
אומרים, תשמע ותיזהר, כי זה יום דין היום, מצב לא פשוט. אז גם מפחידים אותנו, לוקחים לנו את הכל, כולי ואולי אנחנו צריכים ביום הכיפורים לעשות משהו. להרגיש את הכלום, רק בו ירואי לו. בצד הנכון של המה, ככה זה יהיה לעתיד לבוא, כשבוא המשיח, זה כמו מתן תורה. הפוכו נשמו, זאת אומרת, פרחה נשמתם. נפשי יצאה בדברו. זה לא הייתה טראומה, אלא זה היה שיא הדביקות שיש. שיא הדביקות שיש. ככל שקולטים יותר בורא עולם, אז אדם מרגיש את עצמו פחות. ככל שאדם מרגיש את עצמו יותר, הוא פחות מרגיש בו ירואי לו. זה אני ואפסי עוד. הלוואי ונזכה.